סוג של חופש, סוג של תסתכלי לעולם. הפרח הזה אומר מה שאת יודעת, תישארי שם. לדוגמה, יש ילד, אני אספר לך סיפור, אני בניסיון שלי עבודה עם בני נוער, תקשיבי את הסיפור. כן, בני נוער, אני מתכוון אליכם, סתם, אל עצמי, בסדר? בקיצור, היה ילד אחד שהייתה לו בחדר את התמונה הזאת, והורים שלו התפלו למה הוא מקובע בלימודים. אמרתי להם, אתם יודעים למה הוא מקובע? אין לו סקרנות ללימודים, כי כל הפרחים אצלו סגורים. הוא אומר, זה סגור, אני לא יכול להבין, סגור, לא יכול להבין. מצד אחד סגור, זה מעניין אותי להבין, זה סגור. מצד שני, סגור, זה עזב, זה סגור, איך אני אבין? זאת אומרת, זה שזה סגור, לפעמים יש גורם לך להגיד, בא לי מאוד להבין, לפעמים זה אומר, עזר, אבל לא רוצה להבין. אמרתי, לפחיבו לו את התמונה, שימו לו תמונה עם פרח פתוח. זה בהקשר שלך. מה? זה לא בהקשר של היום. אני מראה לך סתם בעיקרון שהמוח שלך, אם מאוד תרצי לחוות סקרנות, איך את יכולה את הסקרנות להוציא מהפתוח ולא מהסגור? כי הסגור הוא בצד אחד מסקרן, מצד שני הוא חוסם. הוא אבל הפתוח אומר לך, תפרח, תסתכן, תפתח לעולם, נכון? תפתח לעולם. בסוף אתה צריך לבחור צד. אז אם הכל טוב, לפי מה מחלטים? אם הכל טוב, אתה צריך לבחור צד. לפי מה מחלטים? תשובה, תשובה. לפי אותו מערכת שיקולים שאלוהים החליט לברוא את העולם. דהיינו, מצד האמת אתה בוחר תמיד גם את זה וגם את זה, ולכן אין שאלה, למה בחרת? הבנת? אם היית יודע שביקום אחד קנית את זה וביקום השני קנית את זה, אז מה השאלה למה קנית? שניהם קנים. שניהם קנים. בוא נדבר על הנושא של... בוא נדבר על הנושא של נראה מסודר. שזה נראה מסודר וזה נראה לא מסודר. בנשים זה לא ילד. מה המשמעות... מה המשמעות של נראה מסודר? למה חשוב לך שזה נראה מסודר? מה זה מייצג עבורך מסודר? איפה? למה זה יותר, מה טוב בזה שזה מסודר וזה לא מסודר? בוא עשו. אתה לא מסודר. בסדר, בסדר, הבנתי, הבנתי, הבנתי. שלי לא מסודר. מה אתה יודע? לי קשה לי מסודר. כי מה מייצג עבורך מסודר? עוד פעם, שיבעון. שיבעון, סגירון. מה אתה לא מרגש, עזוב, זה כל אחד עומד מסודר, ידוע כבר מראש. זה אחד על השני לא ברור. כן, בלגן. אוקיי, אוקיי. מצד שני, מצד שני, זה דומה לקטע של הסקרנות. אתה יכול להגיד, לא, זה סגור, זה כובד קולע אותי, זה פתוח, אני יכול לצמוח, לפרוח, יש לי אוויר לנשימה. אנחנו במסודות. מה? במסודות. כן, זה גם עבור. עבור מה שמייצג, מה היא רוצה במסודר? למה היא רוצה שזה יהיה מסודר? כי היא רוצה... כי אומרת, אם זה מסודר, זה כבר משעמם אותי, כי זה ידוע מראש. אבל מצד שני, יש לך גם מקום לצמוח, יש לך סדר לצמוח לאיפשהו. יותר קל. אם זה לא מסודר, זה כיף. כי אז אתה אומר, אני לא יודע מה יהיה, אז אני עזוב, לא יודע מה יהיה, לא רוצה לי, לא רוצה לי. החיפוש של הסדר הוא מסודר. את רואה, את רואה... את רוצה להגיד משהו? על התמונות? הלאה, מישהו עוד רוצה משהו על התמונות? בעד, מה יפה בעיניו בתמונה הזאת, בתמונה הזאת? זה תמונה של טבע. זה תמונה של משהו מלאכותי. אוקיי, למה זה טבע וזה מלאכותי? זה שמדינה, זה לא עשו איזה שינויים, זה כמו שזה צמח ככה, זה נראה, ופתאום צבו את זה באדום. למרות שזה קצת מקובעת, כי בתכלס בתי ויש גם כאלה, כן. קלות אדומות, אני לא חושבת שיש קלות אדומות. אה, זה קלה? קלה, כן. אני אגלה לסוד, חפשי מצי שיש. ואם לא פה, בכוכב שמאלה יש משהו בכוכב. אתה מוכר את התמונה? אחד, אחד, זה שזה בכוכב שמאלה, זה משהו. לא, אני מתחייב שיש. כי אם לא פה, אני אומר לך שבכוכב שמאלה יש. אוקיי, ואם לא בכוכבים שלנו, אז בוא מקפיל את זה. זה נראה כאילו תלשו אותם. רכזו, רכזו איתנו, כן? אוקיי, זה נראה כאילו תלשו אותם. יגדו אותם למשהו. חבר לך, אחר כך. זה נראה כאילו תלשו אותם, אוקיי. כתבו אותם, תלשו אותם. ואתי, כן כאילו נראים מחוברים למערכת. כן. הם כאילו מחוברים לאדמה, לשמש, לזה, וזה כאילו... איך הגיע לפה? סתם זרקו אותם באדרתם, שמו אותם באדרתם. ועכשיו, למה חשוב לך החיבור? מה זה מייצג עבורך? מה מייצג עבורך? למה את אוהבת את זה יותר? כאילו, כי אמרת כי זה תגדיר יד. האמת שזה נראה לי בסביבה הטבעית, סוג של שליטה שלא לקחו לך מהידיים.
פה נראה לי שמישהו החליט המורחה את הפניה. תסבירי לי למה זה הסביבה הטבעית וזה החליטו לו. כי זה לפרחי נורא. את הבנת מה שאלתי? כן. איך את יכולה להגיע לחוויה של אני בסביבה הטבעית שלי כשאת מסתכלת על זה, וכשאת מסתכלת על זה בחוויה, אני לא בסביבה הטבעית שלי. כי זה פרחי נורא שמיועדים לקטיף ולשים אותם באגרטל. לא, לא. נגיד לך שהם לא מיועדים. מלכתחילה, אמרתם, לא מיועדים לאגרטל. נכון. תסבירי לי, בהנחה שהם לא מיועדים לאגרטל. מה? איך אני יכול בתמונה הזאת לחוות, אני במקום הטבעי שלי, ולחוות אני במקום הלא טבעי שלי? אם אני לא רואה תלמטה, אני יכולה לחשוב שאולי ככה הם צורכים בגינה. לא, אז אני אומר לכם, לא צורכים ככה בגינה, וזה גורם לכך שתחמיש את במקום הטבעי שלך. מאוד פשוט. השאלה היא, מהו המקום הטבעי שלך? לא, לא, תתרכזי, תתרכזי. לא, תשימי לב. פה הם נראים תלושים. וזה המקום, מה זאת? וזה המקום הטבעי שלך, למה? כי אתה לא מוגדר, לא יגבילו אותך. פה אמרו לפרח, תקשיב, אתה חייב להיות בגינה. צמצמו אותך. פה החזירו אותך למצב שלפני בריאת העולם. אמרו לך, איפה שאתה רוצה תהיה. אתה לא מחובר לשום דבר. זה המקום הטבעי שלך, אתה חופשי לעשות כרצונך. פה צמצמו אותי, אמרו לי, תקשיב, אתה חייב להיות בגינה תקוע. זה אומר, אני לא תקוע תקוע בגינה, אני רוצה להיות איפה שבא לי, אני רוצה להוסיף איזה רקע שבא לי. ונסכם. רגע. כן. מצד שני, לאלו יש המשכיות, כי לא כתפו אותם. וכשהם יגלו, יהיו אחרים, ואלו לא. אולי כתפו אותם, איך תביא שוב? רגע, חכה, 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 שנייה, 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 שנייה. לא, כי גם מה שהיא אמרה יכול להיות נכון. בוא נתבונן בזה. מי אמר שכתבו אותם? לא חבל. את יודעת, כי אלה יש להם המשכיות, כי זה כאילו נראה שהם צומחים, ממשיכים. ואלה, אוקיי, ומה מייצג אצלך ההמשכיות? ושימי לב שזה קשור לקודם. המשכיות, השאלה היא מה את מזדהה. כי אם את מזדהה רק עם זה, אז את צריכה את המשכיות. אבל אם את מזדהה שאת לפני בריאת העולם, אז כל העולם זה המשכיות שלך. לדוגמה. הבנו? בכל מקרה, בסיכומו של דבר, יש שכל בכל דבר. בן אדם אוהב משהו, כי זה משקף אצלו משהו, כי בראש הוא, הופ, והוא הגיע לאיזו מסקנה שזה טוב וזה רע, וכל הדברים האלה קורים בשנייה. ולא בשנייה, אלא אחרי כמה שניות, פתאום מתחלף אותך גם במחשבה. פעם זה נראה לך הפך, כי זה נחלף. ולמה? כי ביום ראשון רצית ככה, וזה הייתי לך בראש, ועכשיו או שזה נראה אחרת, או שאתה רוצה משהו הפוך. ומי שיחקור כל דבר למה זה ככה זה, ילך צעד אחד אחורה, זה משהו אחר, כי זה פשוט מצד עצמו. הוא הפסיק להפיק, נגיד בן אדם, רע לו, קנה תכשיט, טוב לו, בסדר? ואז נהיה לו רע אחר כך, למה? לא, אז אני מדבר על זה. כי הוא הפסיק להפיק את החיות שלו מהדבר. הדבר עשה לו אסוציאציה, אבל בזה זה נגמר, הוא רוצה את הדבר האמיתי. בסדר, אני דיברתי על היופי. זה הבנו. כי בן אדם רוצה להרגיש טוב מבפנים. וכשהוא קנה את התמונה, אז הגרנו להרגיש טוב, כי אמר לו למוח משהו. אבל זה עדיין מתחבר לו בראש בצורה אסוציאטיבית של אמונה. הוא רוצה שזה יבוא מתוכו, לא בגלל התמונה. הוא אומר, לא, אני רוצה מתוכי להרגיש טוב. לא רוצה בגלל התמונה, אני רוצה שגם אם יהיה סביבי קוצים שאני ארגיש טוב. ולכן זה נמאס פה מהחיקוי. כי הלב מרגיש את הריקנות. הוא אומר, לא, אני מבין שאני רוצה את זה, אבל אני רוצה את זה מבפנים. אז הוא מרגיש שקנות עוד יותר גדולה, כי הוא רוצה את זה יותר, והוא מבין עוד יותר שאין לו. מה רצית להגיד? אז הוא קונה עוד משהו, עד שנמאס לו נקלוט. עד שנמאס לו, או עד שאומרים לו, תקשיב, יש אופציה יותר טובה, ואז הוא קולטה, אם אתה עושה אופציה יותר טובה, בוא נבדוק אותה, ואז הוא... כן, מה אתה אומר? דיברתי על היופי עצמו, שאתה חשבתי שזה יפה. ועם הזמן, פתאום הוא כבר לא יפה. כי? פחות יפה. זה העניין שמשך, בעצם אתה מסתכל על אותו דבר, על אותו דבר בדיוק, שחשבת שהוא יפה באופן הכי מוכלל באותו רגע. ואחרי זה, אחרי אמר שאלה שלה, אז אני מסביר למה. או כי התמונה הזאת אומרת לך משהו אחר, או כי היא אומרת לך את אותו דבר, אבל אתה מחפש משהו אחר, או שהיא עדיין אומרת לך משהו, אתה עדיין מחפש את המשהו הזה, אבל זה לא מספיק מספק אותך התמונה, אתה רוצה משהו נוסף. יש לו מה... זה או שהתמונה הפסיקה, או שהתמונה פתאום הוא מבין אותה אחרת, ואז היא לא עונה על הצרכים שלו, או שהוא מבין אותה באותה צורה, והצרכים שלו השתנו, או שהצרכים שלו הם אותם צרכים, התמונה היא אותה תמונה, אבל הוא אומר, לא, אני רוצה משהו יותר חזק. אז
רוצה לשמור בפנים, אז הוא קנה עוד תמונה, זה אומר אתה רוצה בפנים. או שהוא מתבונן פנימה, ואז הוא מגלה שהכל מושלם. ובנימה אופטימית זו, נמשיך בפעם הבאה.